המצב, אני מודה, לא ממש נעים לי. הרי אני כותב סיפורים, לא מספר אותם. האדם האחרון שביקש ממני לספר לו סיפור היה הבן שלי. זה היה לפני שנה. סיפרתי לו משהו על פייה ושדון, לא זוכר מה אפילו. הוא אחרי 2 דקות נרדם. אבל פה המצב שונה באופן מהותי. לבן שלי אין זקן. ולא אקדח. תראה, אני לא יכול ככה עם אקדח. אי אפשר להמציא סיפור כשיש לך אקדח מכוון לראש. במדינה הזאת, אם אתה רוצה משהו, אתה חייב לדרוש אותו בכוח. אני משוודיה. אצלנו הם מבקשים משהו, אז הם מבקשים את זה בנימוס, ולרוב גם מקבלים, אבל במדבר המעביל והמחניק הזה זה לא ככה. יש בזה משהו. למשל הפלסטינים. ביקשו יפה מדינה. קיבלו, סיים קיבלו. עברו להתפוצץ באוטובוסים, פתאום מקשיבים להם. המתנחלים רצו שיכנסו איתם לדיאלוג. נכנסו, זבי נכנסו. שפכו שם מורתח על מג"בניקים, פתאום באים לקראתם. המדינה הזאת מבינה רק כוח. שוודיה זה עולם ומלואו, כן? אנחנו לא רק איקאה בפרס נובל ולהקת אבא. וכל דבר שרצינו, כל דבר שהשגנו, אך ורק בדרכנו. תראה. שום תראה. או סיפור, או כדור בראש. אין ברירה. 2 אנשים יושבים בחדר. פתאום נשמע דפיקה בדלת. תפתח, תסלק אותו מפה. תפתח ותסלק, אחרת תהיה פורה. היי, צהריים טובים. אני סטודנט למדעי החברה, הייתי שמח לשאול אותך מספר שאלות קצרות, אם אני כמובן לא מפריע. האמת ש... נהדר, תודה. שאלה ראשונה, האם הלחות כאן בקיץ משפיעה לך על העצבים? אמרתי שאני לא מעוניין להשתתף ב... זה? זה האחיין שלי משוודיה. אני משקר. הוא בא לי כאן לקבור את אבא שלו, שאני רק במפולת שלגים. אנחנו בדיוק עוברים על הצבא. תהיה מוכן בבקשה לכבד את הפרטיות שלנו ולעזוב? חליק, כולה כמה שאלות. בוא, תן לאחי לך צ'אנס להתפרנס. משלמים לפי ראש. אני מבקש ממך לצאת. באת בזמן לא טוב. לא טוב, אה? למה לא טוב? כי אני מזרחי? לא לשוודים, אני רואה שיש לך ים זמן. אבל למרוקאי? חייל משוחרר שהשאיר חתיכה מהטחול שלו בלבנון לסחבק. אין אפילו דקה לתת. זה לא מצב, אני פשוט נמצא בסיטואציה מחורבנת. אודרוב, בלי תירוצים, שב כאן, בכיסא, תתחיל לשפוך. לשפוך מה? עכשיו אני באמת בלחץ. גם לשוודי יש אקדח. יכול להיווצר כאן מתח, מזרח, מערב וכאלה. הבדלי מנטליות. אל תתחיל איתי, יש לי פתיל קצר. שפוך כבר איזה סיפור. טיק טק. כן. 3 אנשים יושבים... בלי פתאום דפיקה בדלת. וואלה, בלי דפיקה בדלת. ספר משהו אחר, מפתיע. תיפטר ממנו, מי שזה לא יהיה, תיפטר ממנו. אתה קרת? כן, אבל לא הזמנתי פיצה? כתוב לי כאן זמנוף 14. כתוב, אבל לא הזמנתי שום פיצה. משפחתית? מה? חצי אננס, חצי אנשובי, וזה כבר שולם, באשראי, אז רק תן לי טיפ ואני טסה מכאן. עמדת פה בשביל הסיפור? איזה סיפור? רואים שהיא משקרת. היא לא ממש טובה בזה. נו, תציע אותה. תציע כבר את האקדח. אין לי אקדח. אבל אני אחתוך אותו פרוסות כמו פסטרמה אם הוא לא מתזמר לי כאן איזו מעשייה עכשיו! נו! תקשיבו, אני לא יכול ככה שכולכם מאיימים עליי. נו, תן כבר אחד ונלך, אחד קצר, יאללה, אל תהיה קמצן, זו תקופה קשה. אתה יודע, אבטלה, פיגועים, איראנים, אנשים צמאים למשהו אחר. מה אתה חושב הביא את כולנו, אנשים נורמטיביים, עד לפה, עד אליך? הייאוש, בן אדם, הייאוש. 4 אנשים יושבים בחדר. חם, משעמם, המזגן לא עובד, אחד מהם מבקש סיפור, השני והשלישי מצטרפים אליו. זה לא סיפור. לא, זה דיווח. זה בדיוק מה שקורה כאן עכשיו, זה בדיוק מה שאנחנו מנסים לברוח ממנו. אל תפרוק את המציאות ככה, כמו אוטו זבל. תפעיל את הדמיון שלך, אח שלי. תמציא, תזרום, לך עם זה הכי רחוק שאפשר.
איש אחד יושב לבד בחדר. הוא בודד. הוא סופר. הוא רוצה לכתוב סיפור. הרבה זמן עבר מאז שהוא כתב את הסיפור האחרון שלו, והוא מתגעגע. הוא מתגעגע לתחושה הזאת של ליצור יש מי יש. כן, יש מי יש. כי יש מאין זה כשלגמרי ממציאים משהו. זה לא כל כך שווה וזה גם לא ממש חוכמה. אבל יש מי יש זה כשאתה מגלה משהו שהיה קיים כל הזמן הזה בתוכך. מגלה אותו בתוך התרחשות שאף פעם לא קרתה. האיש מחליט לכתוב סיפור על המצב. לא על המצב המדיני וגם לא על המצב החברתי. הוא מחליט לכתוב סיפור על המצב האנושי. המצב האנושי כפי שהוא חווה אותו ברגע זה. אבל לא בא שום סיפור. כי כנראה שהמצב האנושי כפי שהוא חווה אותו ברגע זה לא שווה שום סיפור. הוא מתכונן לוותר. כשלפתע... בלי דפיקה בדלת. אני חייב, בלי דפיקה בדלת אין סיפור. די, תן לו, נו. שחרר. רוצה דפיקה בדלת? תהיה דפיקה בדלת. רק שיבוא לנו סיפור כבר.